אם אתם בני 40 או 50 או יותר, אני משער שהראייה שלכם חשובה לכם. כדאי לכם להקדיש דקה. הסטטיסטיקה מצביעה על כך שרובנו בעתיד יסבלו מראייה ירודה ואפילו מעיוורון, ממה שמכונה הגנבים השקטים של הראייה. אלו שורה של פגיעות ומחלות הפוגעות בעיניים ללא התראה וללא כל סימן, במשך שנים עד לאובדן ראייה. גלאוקומה, ניווני רשתית, קרעים ברשתית או אפילו גידולים. כל אלה אחראים על אובדן ראייה בעולם המודרני באחוזים מבהילים. עד כמה עלול להיות חמור אובדן הראייה? תלוי מתי מגלים. כי את כל המחלות האלה ניתן לגלות בשלב המוקדם שלהם ולטפל בהן ביעילות או לאבד את הראייה. לא לחינם קוראים למחלות האלה הגנבים השקטים של הראייה. כל המחלות האלה מתפתחות בשקט בלי שום סימפטומים, אין שום סימן. הן יכולות לקנן בעיניים במשך שנים ואנחנו לא נדע. כאשר יתחילו הסימפטומים, כאשר יתחילו כאבי הראש, בעיות בקריאה, בהתמקדות, אז זה יהיה מאוחר מדי. במרבית המקרים לא ניתן יהיה להחזיר את הגלגל לאחור, אלא לנהל קרב בלימה נגד המשך הידרדרות הראייה. וזה יהיה קרב לא קל עם סיכויי הצלחה נמוכים. הפתרון הוא רק אחד, גילוי מוקדם. חשיבות הגילוי המוקדם היא קריטית. לרבים מאיתנו זה יהיה הבדל בשנים הבאות בין ראייה תקינה לחלוטין לבין ראייה לקויה, מלווה בהזרקות וטיפולים כואבים, בניסיון לבלום את התפתחות הנזק. אני לא מנסה להפחיד אתכם, אנחנו מנסים בכל דרך לעורר מודעות ובפשטות להציל ראייה. כרשת אופטיקה שמתמחה במשקפיים, פגשנו בשנים האחרונות יותר ויותר לקוחות שאיבדו את איכות הראייה. למרות שניתן היה למנוע את זה בצורה פשוטה, אם רק היום מגלים את זה כמה שנים קודם. אלו האנשים שבסך הכל הגיעו לעשות בדיקת ראייה באופן שגרתי. אבל בבדיקה התגלה שכבר התפתחה בעיניים שלהם בעיה משמעותית. ומכאן הטיפול עבר לרופא העיניים. להתחיל את אותו קרב בלימה, הם פשוט הגיעו מאוחר מדי. הם הגיעו אחרי הופעת הנזק, ואותו כבר אי אפשר לתקן. אנחנו באופטיסטור הבנו את זה. זה לקח לנו כמה שנים, אבל הבנו את זה. כיום אנחנו רשת האופטיקה היחידה בישראל, המסוגלת לבצע בדיקת לגילוי מוקדם ברמה של מרפאת עיניים. בדקנו אלפי אנשים והצלנו ראייה של הרבה אנשים שלא ידעו שיש להם משהו באחורי העין. אני אומר את זה בגאווה. חדרי הבדיקה שלנו בסניפים מצוידים בציוד של מרפאת עיניים, בדיוק למטרה זו. הכל כדי לאפשר לכל אחד לעשות מדי כמה שנים בדיקת סקר סופר חיונית. מקיפה, מעמיקה ובצורה פשוטה. בלי הפניות מרופא עיניים, בלי קביעתו חודשים קדימה, ובלי אי הנוחות הכרוכה לפעמים, בהגעה לבדיקות בבתי החולים. זו בדיקת סקר, הכוללת סריקת OCT לרשתית ולעצב הראייה. מדידות לחץ תוכני, מדידות אורך גלגל העין, עובי וכימור קרנית, ועוד לא מעט פרמטרים. זו בדיקה מתקדמת, אין בה שום כאב ואי נוחות. ובמכשירי הדור החדש שלנו אפילו אין צורך בהרחבת אישונים. הבדיקה מבוצעת על ידי אחד מהאופטומטריסטים המנוסים שלנו. ומפונחת על ידי רופא עיניים מומחה לרשתית תוך 2-3 ימים. באמת פשוט וקל. אין לנו דרך עדינה יותר לומר זאת. אל תחכו עוד יום נוסף. קיוו בדיקה לגילוי מוקדם עוד היום. לצערנו, הבדיקה אינה ללא עלות כמו בדיקות הראייה הרגילות שלנו למשקפיים. אבל אנחנו כן מצליחים להציע אותה במחיר מסובסד של 295 שקלים, שהוא מחיר נמוך משמעותית מהמקובל במרפאות פרטיות. אין יותר צורך להמתין לתור פנוי חודשים קדימה, ואין צורך בהפניית רופא. פשוט בואו לבדיקת סקר לגילוי מוקדם באחד הסניפים שלנו בירושלים, תל אביב או חיפה.